אנחנו כאן, אכלנו תפוח, אני עדיין אוכלת. תחשבו, מישהו בא אליכם ביוטיוב, לוקח קערה של תפוחים, עושה להם, היי, תפוח. הייתם מגיבים לו? תסבירו לי רגע. אילי, השתכרת ממיץ פטל? לא הבנתי. הוא פה עושה. אולי כן. שתית בבוקר פטל? בבית ספר? לא ככה. פשוט דחפתי את זה ובלעתי את זה שזה היה שלם. מי נתן לך מיץ פטל לבית ספר? תגידו. שתיתי על הבוקר. תגידו. בעד מי אתם? טים דה כהן או טים אוהד? כי אמרנו פה שלנו. טים אוהד! כהן. אוהד. בוא. טים דה כהן. לא להקשיב למנו. אנו טיפה התחרפן פה, אז אל תקשיבו לו. לא, ככה, התחרפנתם מהפלוצים שלי הרביעי. מעניינים, בבויות שלי. אם אתם רוצים לשגע מישהו, אז תתנו לו פלוצים. איזה טים אתם? דה כהן או טים אוהד? לא, משהו אחר. טים בבוי. אם אתם בעד פורטנייט, תרשמו לערוץ. אם אתם בעד ברול סטארס, תנו בלייק. אם אתם במיינקראפט, תגיבו בתגובות למה. ואנחנו, אם בעוד חודש, אם אתם אוהבים את מיכאל, תעזבו את ה... אם אנחנו בעוד חודש מגיעים ל-200 רשומים, אנחנו הולכים לפארק כפר סבא להצטלם איתכם. כן. ומוכרים חולצות של שלישיית הנובים. לא, זה לא, אל תקשיבו לו. לא תקשיבו, זה תמיד פטל על הבוקר. אתה שתלי תמיד פטל על הבוקר. אם מישהו כאן עסק פעם קיל בפורטנייט, שירשם לערוץ מיד. אם הוא לא עשה שיעזור. רק טים פורטנייט! אתם רוצים שיהיה לנו סלוגן? תכתבו בתגובות איזה סלוגן כדאי. הסלוגן שיהיה לו הכי הרבה לייקים יהיה הסלוגן שלנו. אני מציעה חמוצים. אז יאללה. אנחנו בעוד שנתיים נעשה מחולצה שלנו. לא בטוח. לא בטוח, סיכויים קטנים. חולצה שעלה יש תמונה שלנו אז יש שאתה מתפתל. ואם פעם שלנו בזה שלא שאתה מתפתל, לנו בזה אני ששתה מצפתל. ושאתה שותית חצי בקבוק. אני אכלתי שוקולד. אם מישהו פה בתחתים בשבט רכס, עכשיו להירשם לערוץ. ואם אתם רוצים